שוב שלום לכם. 55,000 מתפקדים למפלגת העבודה מצביעים היום בבחירות מקדימות לראשות המפלגה. 7 מועמדים הגיעו לקו הסיום, ורק בשעה 10 לערך נהיה עם פרסום התוצאות הסופיות, ונדע אם הולכים לסיבוב שני או מכתירים את המנצח שיעמוד בראש המפלגה. איתנו הערב חברת הכנסת מרב מיכאלי וחברי הכנסת אייל בן ראובן ואיתן כבל. עוד מעט נשמע גם את זאב קם בגני התערוכה עם תמונת המצב בשטח. קודם נשמע את הדברים שאומר היום הרצוג, לפני שהצביע. הבחירות הללו הן על דבר אחד בלבד. הן על עתידה של מפלגת העבודה. האם היא תדע להוביל גוש לאומי, מרכזי, גדול, שינצח את הבחירות ויחליף את נתניהו, או שמה היא תתפרק לרסיסים. ולכן אני קורא לכולם להבין שהשעה הזאת היא שעה מכרעת וגורלית, וצריך להצביע נכון. זה אולי הזדמנות האחרונה שלו. יכול אולי, להיות. אולי כיושב ראש. אבל אתם כולכם הצבעתם, גבירתי? בוודאי. גבירתי ורבותיי. מה? גבירתי הצביע בבאר שבע היום. גבירתי הצביע. למי הצבעת? זה מה שנקרא ביני ובין הקלפי שלי, אבל אני רוצה להגיד לך שאמרת... בינך לבין מה? אמרת 55,000 מתפקדים, ואני כזה... אין לי כזה... 55, לא ידענו על זה. מתפקדות ומתפקדים. יש גם מתפקדות במפלגת העבודה המון. חנת יושבת כאן. המונים. לא, זה היה לי כזה רגע שאמרתי, רגע, מה, אין מתפקדות? כזה מין, זה היה מצחיק. כל המתפקדות ואז מתפקדים. בקיצור, אני הצבעתי. איפה הצבעת אתה, איתן? אני איפה שפגשת אותי עכשיו, בהרצליה. ואיתן, אתה מוכן להגיד למי הצבעת או שזה גם סוד? זה לא עניין של סוד. מותר לי אחרי כל כך הרבה שנים בתוך הפוליטיקה, גם באיזה קרב שהוא, שלא נושא איזה מועמד או משהו על הכתפיים שלי, להיות על הגדר. אתה על הגדר? אתה יושב על הגדר? כן, כן. אני לא אמרתי... הצבעת? לא, ברור, כשמש לא הרי הריח שהצבעתי. זה בוודאי, יש לי את הזכות. פשוט לא בא לך להביע את עמדתך שבדרך כלל אתה... אני לא... הבעת עמדה היא להיות שותף בתוך התהליך. תגידו רגע, לפני שאנחנו מגיעים למפלגת העבודה, ותכף זאב קם איתנו, אני רוצה לשאול אתכם שאלה ככה, כי יש עכשיו ביקור נורא חשוב של ראש ממשלת הודו. אתם בטח רואים בזה הישג גדול של נתניהו. זה לא שאלה של הישג, אני לא חושב שהוא הגיע בגלל נתניהו שהזמין אותו, אומר, נתניהו בשלטון, אני מגיע. זה פשוט, תשמע, יש תהליכים שעוברים גם קודם כל אני מברך על זה. אומרת, לא, זה יש לא... תקלות שנתניהו עושה, יש בעיות בגלל ממשלתו. תראה, אני מפרגן, אני לא חושב שהעניין הוא פועל יוצא של העובדה שנתניהו הוא ראש הממשלה. היית אומר לי, האם הוא הגיע למרות שנתניהו הוא ראש ממשלה? יכול להיות. אבל הנקודת המוצא... אתה לא אומר שזה לא בזכות. אני לא אומר שזה בזכות. לא, אני חושב שישראל, בכל הנוגע למערכת, יש קודם כל פוליטיקה חדשה בהודו. והיא זה שיותר מאשר אנחנו מכתיבים, היא הכתיבה את הרצון. מה, אי אפשר להגיד שזה בגלל נתניהו? שאתה יודע מה שיש דברים חיוב? אתה יודע מה, ככה. לא, כי אז הייתי שואל אלטרנטיבה. אין לי, יועז, אין לי בעיה עם זה. תכף נמשיך. זה היה רק טיזר, אבל תכף בוא נברר מה קורה. בוא נשמע את זאב קם בגנת הארוחה, עם תמונת המצב בשטח. קודם כל אנחנו מאוד רוצים לדעת אחוזי הצבעה בשעה הזאת, זאב. אז אם אתם ממש רוצים לדעת, אז אחוז ההצבעה נכון לשעה 7 בערב עומד על 43%. זה קצת יותר גבוה מאשר מה שהיה בפריימריז הקודמים בין יצחק הרצוג לשלי יחימוביץ'. אז זה היה בשעה הזו 39%. כלומר, 4% יותר. שזה טוב למי? זה אחוז הצבעה שהוא לא רע. זו בדיוק השאלה. אבי גבאי מאוד רוצה אחוז הצבעה גבוה, כי הוא מלכתחילה בונה בעיקר על המצביעים החופשיים, אלה שלא מגיעים מאורגנים, והם בדרך כלל מעלים את אחוז ההצבעה, ולכן אם יש אחוז הצבעה גבוה, זה אמור לעזור לו. הרצוג טוען שהוא גם כן רוצה אחוז הצבעה גבוה. מה שיותר מעניין יועז ומיכל, זה אחוזי ההצבעה באזורים מסוימים. אנחנו רואים, נגיד, אחוז הצבעה מאוד נמוך, דווקא במגזר הערבי, 20%, זה פחות מחצי מאחוז ההצבעה הכללי. זה נתון שאני מניח שאמיר פרץ מאוד לא יאהב לשמוע, אבל אומרים לנו שזה בדיוק הזמן, בשעה הזאת, בשבע בערב, שהמצביעים הערבים מתחילים להגיע לקלפיות אחרי יום עבודה ארוך וגם חם, אז לכן... בדיוק, לכן אחוז ההצבעה אמור שם לגדול באופן משמעותי. מחוז תל אביב, המחוז שבוזי הרצוג מאוד חזק בו, עומד על 50%, המחוז הכי גבוה מבחינת אחוז הצבעה. אפרופו הרצוג, הוא נמצא פה, ממש מחוץ לאולפן המאולתר שלנו, מתמרץ את המצביעים שמגיעים, שדי מטפטפים אגב, אין פה תנועה יותר מדי גדולה, הוא מתמרץ אותם להגיע ולהצביע בשבילו. זה כנראה בגלל שאין הקריטיות כמו בליכוד, אבל... זאת ההצעה לפעם הבאה. זאב קם, תודה רבה. שמע, יועז, לא רק שאין פה נקניקיות... תודה רבה. לא, רגע, רצית להשלים. לא, תן לנו את הערת הנקניקיות, אנחנו נותנים לך להשלים. לא, באתי...
באתי להגיד שלא רק שאין פה נקניקיות, אפילו הביסלה, רוגלח או בורקס, אין פה שום דבר, פחית קולה בעשרה שקלים. לא יאמן, וככה המפלגה רוצה לזכות בשלטון. לא יאמן. בסדר. זאב, תודה, תעקוב אחרי רוגלח. אולי שפרו את זה בשעה האחרונה. נחזור לך לקראת סיום התוכנית. מירב, תגידי, קודם כל אין לכם רוגלח, נתניהו מביא את ראש ממשלת הודו, את באמת, בינינו, את באמת חושבת שאתם עושים פה בחירות על מישהו שיחליף את נתניהו? ברור שאנחנו עושות את הבחירות על מי שיחליף את נתניהו. תראה. עושות, אבל אני שאלתי על כל האנשים כן, ביחד. כן, עושות ועושים, צחוק, צחוק. תראה, יש עכשיו הטרנד בתקשורת, ואתם, שאתם הטרנד של התקשורת, כי אתם מוסד חדש, כאילו לבעוט במפלגת העבודה, תשע מועמדים, זה, תשע מועמדים, משום שזה עדיין מותג נחשק, שיש הרבה אנשים שרוצים להוביל אותו, כי הם רוצים להוביל את האלטרנטיבה לממשלה, שהיא באמת מאוד רעה, כי ביום שבא לפה ראש ממשלת הודו, זה יום שבו אנחנו קודם כל יום למחרת הצעת החוק הזאת שבה כל שר ימנה לעצמו את יועץ המשפטי המחמד שלו, כי לא צריך חוק בשביל הממשלה, רק בשביל איזה אזרחיות ואזרחים שאנחנו נחליט שיהיה בשבילם חוק. זה יום שבו עוד באמת לא יודעת כמה מיליונים של ילדות וילדים עניים. כמה מיליונים של ילדות וילדים עניים בישראל? על מה? אנחנו מדברות על באמת במספרים של מיליונים, כי אנחנו עם אי השוויון אצלנו. אבל זו פעם שביעית שהמפלגה שלכם בוחרת יושב ראש, נדמה לי, ב-17 השנים האחרונות. בכל הפעמים, אגב, היא בחרה מועמד חדש. זה יקרה גם הפעם? לא, אבל אני רוצה להגיד לגבי המפלגה, בדיוק לגבי המפלגה. יש פה, אני הייתי היום בארבע קלפיות, יש התלהבות ממש גדולה, יש אווירה מצוינת, יש אווירת חג, אני חושבת שיעיד איתן, שגם הוא היה בקלפיות. יש, אתה אמרת מתוחות, לא מרגישות מתח בקלפיות, מרגישות ממש יום חג. זאת מפלגה חיה ובועטת, מתחדשת, שתביא את האלטרנטיבה לשלטון. ייקח עוד שעה, ייקח עוד שעתיים, אנחנו, יש לנו סבלנות. את אומרת, עד 11 אתם אלטרנטיבה לשלטון. עם הנצח, כמו שאתה יודע, לא מפחדת. עם הנצח לא מפחדות. בדיוק. יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, מצטרף אלינו. תגובה שלך לדברים שאמרה חברת הכנסת מיכאלי בעניין ההתחדשות. עד 11 יש זמן. אמרתי שבוחרים יושב ראש חדש, לפי הסטטיסטיקה, זה יקרה גם הפעם להערכתך? אז בואו נתחיל בהגדרות. אחד, זה הימים של הקלישאות. מרב מיכאלי חברת כנסת מצוינת וטובה, אבל גם מרב מיכאלי לעתים ביום כזה נופלת אל הקלישאות הפוליטיות, יום חג לדמוקרטיה, חכו, עוד מעט יתחילו העתירות, כמו שהיה בהסתדרות, גם בהסתדרות היה יום חג, וזה נגמר בבית משפט, איתן קבל ושלי יחימוביץ' עדיין מסובכים בבתי משפט, החג הזה הוא חג בלתי נגמר. אז בואו נחכה עם הסיסמאות לאחרי התוצאות. קודם כל אני לא מסובך בשום בית משפט, אני רוצה, זה נשמע רע. לא, אתם עותרים. אתם עותרים, אבל זה הסתבכות. זה נשמע רע, זה הולך רע וזה נראה רע. כן, אבל בואו נגיד את הדבר הבא. קודם כל, מפלגת העבודה, כמו שאת אמרת, מיכל, בוחרת ב-20 השנים האחרונות את היושב ראש ה-11 שלה עכשיו. זה רק יושב ראש, אני לא מתייחס אל זה כאל מנהיג. המנהיגים הגדולים של מפלגת העבודה היו יצחק רבין זכרו לברכה, שמעון פרס זכרו לברכה, ואולי אהוד ברק שהצליח להביא אותה להנהגה וניצח את נתניהו. מאז יש שם רק יושבי ראש, וכל הזמן עוסקים בלהחליף אותם. מפלגת העבודה לא החליפה את הדבר הכי חשוב שלה, וזה את ה-DNA. ידעו לדבר על ה-DNA של עובדי רשות השידור, אתם זוכרים, אבל למפלגת העבודה יש באמת DNA של טיגון המנהיגים שלה. הרי מרגע שיבחר יושב ראש מפלגת העבודה היום, או אולי בסיור השני ביום שני, בדיוק, בעצם זה היום הראשון של שארית ימיו. מאותו הרגע כל חבריו רק יחפשו את המועד שאפשר יהיה להחליף אותו. יואב, מייסת אותם בחרים. מייסת אותם. לא, אני רוצה להגיד משהו. יואב יקירי, כמו שאמרת, ככה נפלת בעצמך באותן קלישאות שמקובל להגיד על מפלגת העבודה, חזרת גם אותן קלישאות. את הוויכוח ביניכם נמשיך בהמשך, יואב, תודה רבה. אני רוצה להגיד שלגבי ה-DNA של עובדי ועובדות רשות השידור, לא אנחנו אמרנו את זה מעולם. וזה דבר נורא חשוב להגיד ביום הזה, שעל חופש התקשורת במדינת ישראל, מי ששמר זה באמת חברי איתן קבל בראש ובראשונה, וכל המפלגה שלנו בשונה ממפלגת השלטון, שאותה אתה כל כך בטוח שלא נצליח להחליף. אני חושב, אתה יודע, כל אחד, הנבואה ניתנה לשוטים, שנינו מסכימים. אבל אייל בן ראובן, אתה חבר התנועה, אתה יודע מה הולך לקרות מחר בבוקר, נניח שהרצוג לא נבחר? תראה, אני היום חוגג, מסתכל במשקפת מהצד. רק שלא תהיה סגורה, קרה כבר לאמיר פרץ. אתה יודע שאצלי לא תהיה סגורה. אני רואה במה שקורה היום שלב. שלב לקראת
ימים חדשים. אני חושב שראש הממשלה הנוכחי עושה לנו עבודה לא רעה. חוק הגיור, סוגיית הכותל, נלחם נגד היהודים, נלחם נגד הדמוקרטיה, נלחם נגד כולם. כן, אבל אתה דיברת עם ציפי לבני, אתה יודע מה הולך לקרות? אני, תראה, גם ציפי, אנחנו מחכים לראות מה היו היום תוצאות מפלגת העבודה. אבל מה עמדתכם עוד לפני התוצאות? למה עמדתכם? עמדתי היא כרגע גם עמדת התנועה. אנחנו מצפים למחר או לעוד שבוע לראות מי יהיה האיש, מי יהיה האיש. אני חושב אגב, סדרת האנשים שעומדת פה היא סדרה ראויה מאוד. דיברתם, עשיתם על זה דיון בתנועה? עשינו על זה הרבה דיונים. יש החלטה. עשינו על זה דיונים. הסכמתם, אתה וציפי לבני רואים עין בעין אתם? התשובה היא לגבי מה? אני וציפי רואים עין בעין את זאת שאנחנו, לאחר שיבחר האיש, אנחנו נצטרך לשבת עם האיש הזה ולקבוע את המשך הדרך. תחליטו להחליט. אנחנו יודעים מאוד טוב מה אנחנו רוצים. ואם זה לא יהיה הרצוג? רק שנייה, אנחנו רוצים, כמו שאמרתי, שזה שלב לקראת גוש דמוקרטי, מרכז שמאל חזק וגדול שמתמודדים בו ונבחרים בו האנשים הטובים ביותר ש... והאיש שיבחר הוא זה שיוביל את הגוש הזה? האיש שיבחר הוא זה שיוביל את הגוש הזה? האיש שיבחר, על מתי היום? הוא ייצר, היום, כן, הוא זה שיוביל את הגוש. לא בהכרח, לא בהכרח. האיש שיבחר היום, הוא יהיה ראש מפלגת העבודה. אז זאת אולי חלק מהבעיה. ראש מפלגת העבודה, ולכן קראתי לזה שלב. אנחנו רואים בהחלט אפשרות להתמודדות נוספת על הגוש שיקרא לעוד אנשים לבד, כי מפלגת העבודה לבד. אתה באמת מאמין בזה שהתנועה תוביל את הגוש? אני לא אמרתי כרגע שהתנועה תוביל. אני אמרתי שהמחנה הציוני של מפלגת העבודה עם התנועה ביחד נייצר גוש שיקרא לעוד אנשים להצטרף, וזה הסיכוי בעיניי הכמעט יחידי, כי ההתמודדות היא התמודדות קשה. איתן, אתה עם אחרי הרבה שנים פה, אני חושב, בפוליטיקה, אפשר לדבר באמת תכלס עם רגליים על הקרקע? זה הולך לקרות, הגוש הזה של התנועה? תשמע, אנחנו היום קודם כל באמת זה יום בחירות, ואני צריך לפרגן לכל התהליך. אחרי הפרגון. שנייה, אני יודע, אנחנו לחשו לך, יש לכם עוד 3 דקות. אז אני אבל רוצה להגיד לך את הדבר הבא. כבר 2. מנקודת המבט שלי. תשמע, קודם כל צריך לשאוף לייצר גוש. אני לא בטוח שהפתרון לבעיות שלנו עם הגוש. כי בסוף המאבק האמיתי הוא היכולת שלנו להביא קולות מעבר לגדר. מהימין והמרכז אלינו. ולצערי, אפילו זה שכותרים לו היום, קושרים לו כתרים, לפיד, מעבר העובדה שהוא שתה אותנו, הוא לא הביא אחד. אבל אבי גבי אומר, אני יכול לעשות את זה, אני יכול להביא קהל אחר. הכירה, מה אני העוזר הפרלמנטרי שלו, אני צריך לחרות אחריו. אמר, אין לי טענה על זה. כל אחד צריך לעשות את המיטב מבחינתו, כדי להראות שהוא הראוי והמתאים, כדי שיבחרו בו. וזה בסדר גמור. אין לי תלונות או טענות. חלק מהבעיה של מפלגת העבודה, שיש ציבור שלם שלא בא אליכם. מישהו צריך להחזיר אותו. אני אמרתי, כאן המחלוקת שלי. כאן המחלוקת שלי עם חלק ניכר מחבריי. מ-77 ועד היום, תמיד היה לנו יותר המתכלים, יותר גנרלים, יותר פרופסורים, יותר נשים דרך אגב, יותר הכל. וזה לא מה שהביא לנו. גם רבין זיכרונו לברכה, היה תקלה בימין יותר מאשר ניצחון שלנו. אהוד ברק, שיואב כל כך אוהב ככה להגניב אותו, היה בדיוק 2.5 שנים, ואם לא היו בחירות... תגיד, אתה עוד מה, אני אינסטיין? מה שאני מנסה לומר לכם באמת, יש כאן הרבה מעבר לדי-אן-איי. יש כאן שאנחנו צריכים, וזו הייתה הזדמנות שפוספסה באמת בהתמודדות הזו, להסתכל פנימה פעם אחת ולתמיד, במקום לחשוב שזה הבא, הוא זה שיציל אותנו, וכל הזמן להיות עסוקים במי יבוא להציל אותנו. אני תמיד אומר, כל פעם בחרנו את אלה שאתה יודע, יבואו להציל אותנו, אחר כך לא ידענו איך להציל את עצמנו מהם. חייבים להתכנס לסיכום. לכן אני אומר לך בשורה התחתונה, מי שיבחר יצטרך לצאת למסע
מסע לא אישי של עצמו להגיד אני זה שהגעל אתכם משה רבנו החדש, אלא על הדרך שלנו, על התפיסות שלנו, על מה אנחנו, רק זה משה דיין. מירב, את שמעת מה שיאל אומר? את שומעת קולות של פירוק באוויר? אני לא עוסקת בפרשנות פוליטית, אני בעניין של ההנהגה, ולכן אנחנו היום חד משמעית, בשונה ממה שאמר יואב קרקובסקי, כן, היום נבחר מנהיג, מי שזה לא יהיה היום, בשבוע הבא זה לא חשוב שוב. ואני כן מסכימה עם איתן שזה לא רק המנהיג, אבל אני רוצה להגיד לך, כל המועמדים שהם כולם אנשים ראויים בצורה בלתי רגילה, שעשו המון למען עם ישראל ומדינת ישראל, מה שאפשר לראות בצורה כל כך יפה זה את האידיאולוגיה של מפלגת העבודה כחוט השני עוברת אצל כולם. אין מה לשאול מה אתם מייצגים. אבל הם לא היו איתך, את שומעת את זה כבר עכשיו בין השורות. אני אמרתי את זה, זה לא מה שהוא אמר וזה לא מה שנאמר גם קודם. יהיה יושב ראש חדש, יהיה מנהיג חדש, ידבר עם המנהיגות והמנהיגים האחרים, ואני באמת אומרת לכם, החיבה הזאת לראיית השחורות, אני לא בזה. אופטימיות זאת עמדה פוליטית, אני דבקה בה, כי אני יודעת שהעם בישראל, אני אזכיר לך את זה ברעיונות על דברים אחרים, היא חכמה, ולכן הממשלה הזאת תוחלף והיא תוחלף בנו. אני לא מדבר על פירוק, אני מדבר על איחוד. אני מדבר על איחוד חזק שיביא עוד אנשים אלינו. האנשים במפלגת העבודה ובמחנה הציוני מנסים, מחפשים משהו חדש. משהו חדש זה איחוד, זה גוש. גוש כזה הוא משהו חדש, ואני חושב שיש מקום גם לייצר אותו, ואפשר לייצר אותו. תודה רבה לכולכם. תודה רבה. אנחנו רוצים להפסקה קצרה.